שלום יוטיוב, היום אני אראה איך אפשר להוריד סרטונים מיוטיוב. טוב, בואו נתחיל. אתם נכנסים לגוגל, נגיד אתם רוצים תכנסו ליוטיוב, נגיד אתם רוצים את הסרטון של מיינקראפט, הנה נגיד אתם נכנסים, נגיד שזה מי אוהב משלוחי מנות? אנחנו הולכים להחליף היום את הממתקים אתם ממלא, יש לכם קישור, תעשו קונטרול C, העתק או העתק, לא משנה, ואחר כך בסוף אני אתן קישור של האתר רגע, אתם עושים הדבק, דאונלוד, ואז כאן אתם בוחרים mp360p, שמור, תקטינו, וזה בטח סרטון כבד, אבל אתם יכולים לחכות עד שהוא ירד. בעצם אני אוריד סרטון אחר כדי שימהר יותר. כן, זה סרטון כבד שהיה בקרקעות. סרטון קצר נגיד. רגע. ונראה את זה כמה זמן. יופי. שלום וברוכים הבאים. 6 דקות זה קטר, אתם לוקחים את הקישור ואתם מניחים, שמים אותו פה וגם, אחרי זה מסתכל mp360 שמור דווקא לא רעיון. הנה זה כבר מתחיל לרדת. רגע, והנה הסרטון ירד. אתם יכולים כבר לצאת מזה. הנה, עכשיו רגע אני מחפש, הנה זה כאן, ותראו שהורדתי. הנה רואים, יכול לדלג. ואין עוד אתר, רק שתדעו לכם, זה האתר היחיד שיש. להגביר אותו ומקווים שנהנתם. עומרי ויונתן, שרת ישראלי, ותדעו הרבה לייקים ונוציא עוד סרטונים, ומקווים שנהנתם, וביי יוטיוב.